שלום לכולם, שלום לכולם, שם שלי אביב ואני חוזר בגדול ליוטיוב. אני עומד לחזור ליוטיוב, לעלות מלא סרטונים. אני עומד לעלות סרטונים ראשון, שני, שלישי, רביעי וחמישי. יש לי אתגר לעלות בחופש הגדול ל1,000 סאבים. בבקשה תיתנו סאב וגם בלייק. מה שאנחנו הולכים לעשות זה לנסות לעלות את מורטיס קצת גביעים ליתר רק 26, קצת לעלות בגביעים שאני 31,773. יאללה, אני אראה לכם אותי משחק ותגידו לי, אולי היום גם אני אפתח קלן, אולי גם בזמן אני אפתח אולי בשנייה אני אעשה איזה לייבים קטנים, לא יודע, אולי. אוקיי. וואו, זה גבוה. אוקיי. כמה קוביות? מה זה? איך נקח לכל? לא מאמין, ירדתי איתו. 25. טוב, אני אחליף דמות. טוב, תקשיב. אני עכשיו אצור מועדון. אני רק אשיג 300 מטבעות. מאיפה אני יכול להשיג? מיומנות. אני אראה מיומנות. כמה יש לי מיומנות? בוא נראה איך לקרוא בל. טוב, אני אחזור אליכם כשנהיית ברונז 1. So you think you're tough, huh? נמחק לי סרטון אתמול, רציתי לעשות מורטיס, אבל 25 הצלחתי, אבל אז נמחק לי הסרטון, ניסיתי להחזיר את זה, לא מצליח. אני עכשיו כמה אני? 2 משחקים. טוב, זה בוא ננסה להגיע בסרטון הזה ל-25 לייקים. סומך עליכם, אתם מסוגלים. I'm shoulder to the holder. למה יש איתנו לילי FK? Hey, I got a job to do. אוקיי, זז. קח לי. לילי, זה נראה לי בת, שם של בת, אבל זה נראה כמו בן, לא? תגידו לי בגבול אותי מבן הבת. לא, לאיפה אני זורק את האולטי? I got a job to do. Oh, so you think you're tough, huh? התחיל לא, מתה. פגעתי קצת, ואני פוגע קצת בלולה. רגע. אוקיי. בוא נאחר. ארטיק. אתה לא ארטי, אתה ארטיק מהיום. ארטיק, תמות. תביא בסטי. תביא לי.
לא, תרוץ לשבת אותם תמיד. Mom never misses. I'm gonna find you. אוקיי, עד 20 שניות נגמר המשחק. ויש הערכת זמן. I'm shoulder to the holder. אלא אם הם יפגיעו גול. אוקיי, לא, הם יפגיעו. איי. טוב. Come on, let me show you how it's done. טוב. אני אחזור לכם שאני איתה בברונז 1. I'm shoulder to the holder. טוב. הגעתי עם לברונז 1. טוב, יש לי מספיק. איך נקרא לשם מועדון? מה, נקרא לו ככה. מה, נקרא לו אביו באנגלית? או ישראל. נראה לי ישראל, כן, נכתוב ישראל. לא. לא ישראל. אוקיי. מה נכתוב בתיאור? ונעשה כניסה מ-30,000 גביעים. לא, נעשה עם מספיק. 1,000. בוא נעשה 1,000 פועל בהזמנה בלבד. יאללה.